לא, נפלתי. אבל יש לו עודות מתחתנו, אז יכול להיות שיבוא לפה איזה בחור. טוב, אתה צריך לראות את זה. אתה צריך לראות את האיפייר של הנט. אתה רואה אותם אלה כמולי? יותר עליהם. מה, אתה כבר קפצת ככה? אמרתי לקפוץ מהיום. הנה, הנה, לקחתי. לקחתי אש. הוא חטף את זה. אחד קפץ לגג. זה הרגע, אני זורק רימון. רימון. שני עוד שנייה מת. חבר שלו מגן עליו. שני, אחד דאון. וואו, מה, אני עשיתי להם. זהו, מוי, אני הורג אותם. מסכנים. או, הבאתם לי סלף רזרבי, תודה. אני צריך אותם.